אנחנו בשידור, צלם אותי. נראות וחברים, אנחנו פותחים את הזופש. אם תרצו, פלאם תרצו, מתקן השנאה, המגעיל, השפל, של האנרכיסטים, האנטי-ציונים, פה במרכז תל אביב, זו שרונה. ירד קצת גשם, אז נשארו כמה עלובים, פעילים מהם, זאת אומרת, הם אפילו משקרים למעט תומכים שלהם, הם אמרו שהם רוצים את ההפגנה גדולה בגשר השלום, מול ישראל ומשרד הביטחון, יש פה איזה כמה, מה שנקרא, עלובי נפש, ששונאים את המדינה, אנטי-ציונים, אנחנו נלך נראה עכשיו נראה את מפגן הטרלול והטירוף שלהם, בואו. וזה שאל במרכז תל אביב, פשוט פגישה וחרפה של הארגונים האלה שמנסים לי, איך הם קוראים לעצם, מסתכלים לכיבוש בעיניים, ארגון שאפילו לא קיים, לא רשום בראשי העמודות, מנסה לבנות פורטפוליו, קבל קצת כספים, איפה, מהאיחוד האירופי, מגרמניה, מהקרן החדשה לישראל, תראו אותם איזה עלובים, תסתכלו, יש להם פה ברוך השם כבר ציוד. כבר הנה, זה הארכי אנרכיסט הירשפלד, איש שפל מאוד, כמו שאתם רואים, הוא מתעסק בלוגיסטיקה. בוא נראה את הפרצופים שלו, בוא נראה במה הם מתעסקים. גם אז, פשוט הציבורים, מותר לנו להיות פה, מותר לנו לצלם אותם. פשוט עלובים יותר. בוא נתמקד, בוא נתמקד. כמו שאמרתי, תראו, אף אחד לא מתעניין בהם. אפילו בעיתונות שלהם, הם מתבחינים שאף אחד לא מתייחס אליהם פה במרכז תל אביב. תראו, בוא נראה את השלטים שלהם. תראו, אף אחד לא מתייחס אליהם ברחוב, תסתכלו, אף אחד לא שם עליהם. לעם ישראל יש שכל. לעם ישראל יש קצת היגיון, הם יודעים שה... תעמולה האנטי-ציונית הזאת, של המצאות שלהם, אלימות מתנחלים וכל מיני הדתה, איך אני לא משתמש לראות אותם את השלט, רק כמובן להראות את השלטה שלנו. בואו נראה את השלטים שלהם. שימו לב, עושים יש משחית, הנה אחרי כך, מסלח ונפה. שימו לב לטירוף, לטרלול. זה פשוט לא נורמלי. איזה טרור יהודי, איזה טרור יהודי, אנחנו מכירים טרור פלסטיני, אסלאמיסטי, אנטישמי. בבקשה, בואו נצלם אותם, נראה את האנשים האלה. ירד קצת גשם, רצו לבוא, הרבה יותר. כנראה גרמניה לא משלמת מספיק על העניינים האלה. אף אחד לא מתייחס אליהם כמו שאתם רואים, זה פשוט ביזיון. אתם לא בוגדים! אתם טועים! בסדר, הנה יש לנו פה גם... לא להגיד את זה! לא, בוגדים אתם משפטים! יש טעויות שמשרתות את אויבינו וגורמות לדם יהודי להישפט. בכל מקרה, חבר'ה, אנחנו חשוב לנו לחשוף את הפרצופים שלהם. בואו נסתכל להם כבר. איך אנחנו אומרים, צלם את הצלמים, צלם את האוכלים. ארגון שבונה את עצמו, למעשה הוא גם חותר נגד ביטחון ישראל, עושה דברים שאנחנו לא נציין אותם פה, אבל אפילו לא קיים, זאת אומרת, הנה יש לנו חיילי צה"ל, חברים שלנו, אוהבים שצלם את חיילי צה"ל, מותר לך? אסור לא לצלם, הכל בסדר. ראית, יש לו מודיעין פה? יפה. אותו דבר גם, יפה. זה לא את השלטים כמובן. הטירוף הזה. זה לא נתפס, באמת. מילא תשקרו, מילא תפיץ את העמולה האנטי-ציונית. אין להם אפילו את הכלים להגיד את האמת. עושים הפגנות, מכריזים על הפגנות מטורפות. זה תעמולה אנטישמית, עדיף לא לקחת, זה תעמולה אנטישמית. זה נגד היהדות, זה נגד מדינת ישראל. עדיף לא לקרוא את הדברים האלה. זה פשוט... תראו איך הם מסתכלים, תראו איך אף אחד באמת לא מתייחס אליהם. פשוט עולב. העולה הזה, ואנחנו נהיה שם, נחשוף אותם, נצלם אותם. הם לא, הנה, הם לא מעניינות אף אחד, הם פשוט לא מעניינים אף אחד. אם באמת היינו פוגעים בזכויות של עם אחר, אם באמת היינו פוגעים בזכויות של עם אחר, מבצעים משהו שהוא לא מורלי, לא מוסרי, עם ישראל היה זועק. אנחנו פה מדברים על ביטחון, ואנחנו מדברים פה על עולב בלתי נתפס שלנו. בואו נמשיך לראות אותם. אין לכם בושה, באמת, אני פשוט לא מצליח להבין את הטירוף, לא מצליח להבין את זה. בוא נראה את זה פה עובדי הקורה, הנה יש להם גם, מסתבר שיש להם גם כאלה משאבים, כנראה יש לדעתי קצת יותר גדולים, אבל אמרתי גם, בשבילם זה השקעה לטווח ארוך, הם רוצים להראות עבודה בשטח, להיכנס לאיזה נישה, הם כנראה רוצים להיות מה שנקרא, אם תרצו, של הטרלול האנרכיסטי, הקיצוני, האנטי-ציוני, פוסט-ציוני, ולהראות עבודת שטח לפני שהם מתארגנים להפוך להיות מה שקרה גיבורים שלהם, שוברים שתיקה, בצלם, שלום עכשיו. הם גם היו כמובן הארגון העלוב הזה. הארגון העלוב הזה גם כמובן היה בין חלק הארגונים שהביאו מאות פרובוקטורים, עצמו לקיצוני לפורים, ומתגרים שם במתיישבים ובחיילים. בואו נראה שם את הארכי-אנרכיסט הגדול מכולם, גיא אישפלד.
שלי. אנחנו גם נתקדם, שימו לב מה אנחנו רואים פה. שימו פה, האיש הזה שאתם רואים פה, הירשפלד, מציק לחיילים, מסתם שהוא גם גזען. הירשפלד, אתה בטח מודע לזה שאתה כללת חייל ממוצא אתיופי, שלחת אותו למכלאה, גם הגישו לך כתב אישום על זה. גם טבעת את אם תרצו וגם זרקו אותך מכל המדרגות. אתה כישלון חרוץ, אתה אנרכיסט. ובואו אני אספר עוד משהו לעוקבים שלנו, אתה גם מנסה כרגע לקנות רכב על חשבון אנטישמים, אתה עוסק בגיוס המונים, לקנות רכב חשב ג'יפ, 70 אלף דולר אתה דורש על זה. כמה כבר קיבלת הירשפלד? כמה שלשלת לכיס? תגיד לנו. אין תגובה, אני מבין. אני מבין שכבר בתי משפט הוצאת הרבה כסף על להגן על עצמך, על השטויות שלך ועל הפעילות האנרכיסטית, האנטי-ציונית שלך, אז אתה שומר על זכות השתיקה. זה בסדר, אנחנו מעדיפים אנחנו לדבר ולא לשמוע אותך, כי פעם שבוע שהיינו פה, אחרי פה דיברו על תואר הגזע והשימו אותנו בפשעים של הרייך השלישי. תראו, תראו איזה בושה וחרפה. תראו איזה בושה וחרפה. ככה נראים האנרכיסטים. הוא רוצה קפה, מסתבר ששמאל קיצוני אנרכיסטים גם שותים, מבסוטים. לשמחתנו יכולים להגיד שאף אחד לא מתייחס אליהם, מתחננים לאנשים ברחוב שידברו איתם, מספרים להם כמובן מעשיות, דברים שלא קיימים, דברים כמו, איך אתם קוראים לזה? אלימות מתנחלים? שקר אחד גדול במימון האיחוד האירופי, במימון הקרן החדשה לישראל. וחבר'ה, יש פלד, אתה לא מפחיד, אתה כבר ניסת לתבוע את אם תרצו ולא הצלחת, נכון? זרקו אותך מכל המדרגות. אני לא מדבר איתך, אני רוצה לראות פה את המיצג, את המיצגים השקריים שלכם. אני מוכן לצלם אותך, לא לדבר איתך, מה שנקרא. אתה מבין? תראו איזה אנשים, חבר'ה, הם גאים בעצום. בואו נספור כמה יש פה, חמישה הצלחתם להוציא מהבית. אם היינו מבצעים פשעים נגד האנושות כמו שאתם טוענים, אם הייתם רוצים, האנשים היו יוצאים ברחוב, עם ישראל העם הכי מוסרי בתולדות המין האנושי. אם היה פה פשעים כמו שאתם אומרים, כיבוש וכל השטויות האלה, איפה החבר'ה ברחוב לא שמים עליכם בכלל? לא שמים עליכם בכלל. אנחנו לא מדברים איתכם, אנחנו לא מדברים איתכם. אתם עושים דה-לגיטימציה למדינת ישראל ולעם היהודי, תתביישו לכם. לא רוצים לדבר איתכם, תורידו את השלטים לדבר, אל תעשו פרופגנדה. אני לא מדבר איתכם. בוא תצלם אותי בבקשה, בבקשה. הנה עכשיו גם מצלמים אותנו, הכל בסדר. אתם תדברו לעניין ואל תפיצו תעמולה, הכל בסדר. אני לא מדבר איתכם לעניין, תורידו את השלטים, נדבר כמו בני אדם, תראו את הבושה וחרפה הזאת. הנה, איך קראו לפרויקט? מצלמים את הצלמים, מציקים לחיילי צה"ל. לא, זה לא מזיז לי, הכל בסדר. חיילי צה"ל. לקרוא ליהודים בוגדים. חבר'ה, זה אנשים... אני מושחת, בסדר. אני מושחת, אני לא מדבר איתכם, הנה הירשפלד. הירשפלד, ניסית לקנות רכב. פונה לאנטישה, תתבע אותי, תפוזל שישם באנגליה, בצרפת ובקנדה, שיקנו לך רכב. למה עם ישראל לא קונה לך רכב? למה? למה עם ישראל לא לוקח? למה אתה לא רוצה להסתכל על כיבוש בעיניי? למה אתה רוצה להסתכל על כיבוש? אני לא מכיר מושגים כמו כיבוש ואתם אל תדברו איתי. לא מכיר. איפה יש ריבונות ישראלית? איפה יש ריבונות ישראלית? עזוב. לא, למה לעזוב? איפה יש ריבונות ישראלית? תן לי לשלם אותך, מה אתה מתחבא? לא, בסדר, אנחנו מצלמים אחד את השני, הכל בסדר. מה אתה מתחבא? מצלמים את הצלמים, פרויקט של אם תרצו, מוכנים כמובן לתרום בליג למטה. סליחה, אני לא מדבר איתכם. הרגע, זה קצת קרוב מדי. אם לא תרצו, אתה יקרה. הכל בסדר. זה הפנים שלהם, חבר'ה, זה הפנים שלהם. למה אתה לא רוצה להסתכל לכיבוש בעיניים? אני רוצה להסתכל לך בעיניים. עם לא יכול לכבוש משהו שלו כבר 3,000 שנה בצו אלוקי. בבקשה. בבקשה, הנה, עכשיו הם מכסים את עצמם, כנראה הם הבינו שעם ישראל מתעב את הפרקטיקות שלהם, את הפעולות שלהם. אתה יכול ללכת את החיים רק אם תיגע בי, יהיה לך משמעות פלילית. יהיה לזה משמעות פלילית. מי שמך לדבר בשם עם ישראל? אני מדבר בשם אנשי ישראל הציונים, אוהבי מדינת ישראל, אוהבים חיילי צה"ל הקדושים שלנו. בבקשה. עכשיו, הכל בסדר. אין לי שום בעיה. אתה רוצה, אם אתה תיגע בי, איזה משמעות פלילית? כמובן, אני מציע שלא תיגע בי, אבל בסדר, אנחנו גם נתעלם את החבר'ה האחרים, והכל בסדר. הכל בסדר. יש ולד. ארכי, אנרכיסט. חבר'ה, מי שחושב שהוא יכול לשים לי שלט מול העיניים ולהפסיק את הפעילות המבורכת של פרויקט, צלם את הצלמים, תרומה בלינק התחתון, יכול כמובן לחלום על זה, הכל בסדר. הכיבוש לא משחית. מה שמשחית הוא פעילות חתרנית נגד ביטחון ישראל, נגד חיילי צה"ל. בבקשה, עוד אחד. בבקשה, אני כבר רוצה... אדוני, אתה חוסם לי את הדרך.
אני חושב את דרכך, כן. אתה פועל נגדי באלימות, ואין לזה משמעות בבית משפט. אנחנו לא מפחדים מכם. למשטרה. אני לא קורא למשטרה, אדוני. אני מציע שכרגע תתן לי קצת מרחב לעבור מרחב ציבורי. אתה נוגע בי כרגע, וזה מטריד אותי. אני מנסה לברוח ממך, וזה גם תהיה עדות בבית משפט. כאשר אתה תוקף אותי עם שלט, ורואים אותך, ברוך השם, אתה כנראה לא רוצה שיראו אותך, כי אתה פועל נגד חיילי צה"ל, ואני לא נוגע בכם, ואני לא מעוניין לדבר איתכם, ואין לי שום עניין בכם. עם ישראל רוצה לראות מי אלה האנשים שחותרים נגד חיילי צה"ל, נגד ביטחון ישראל. זה כל העניין פה. אני מבקש מכם כרגע לא לדבר איתי, לא לפנות אליי. אתה תדבר לא רק בשם עם ישראל, גם בשם צה"ל התחלת לדבר, גם בשם צה"ל, כן. אנחנו, חבר'ה, הפרויקטים שלנו מגוונים, תומכים בחיילי צה"ל בתנאים בלתי אפשריים. זה השם שלך, אם לא תרצה. חבר'ה, תראו את מצג השווא הזה. בואו, אנחנו רוצים להראות לכם פה איזה תמונות מניפולטיביות. חבר'ה, שימו לב, חייל צה"ל לכאורה מניף רובה, הרי ידוע שמדובר בתעמולה אנטישמית, אנטי-ציונית. לוקחים מצב, סיטואציה פשוט, מה שנקרא, רנדומלית, באמצע פעילות מבצעית, והופכים את זה למה שמכניס הרבה מאוד כסף מחול. הרבה מאוד כסף לכל השונאי ישראל. כמו שאמרנו, הירשפלד, האנרכיסט שאתם רואים אותו פה, אני גם, תפנו אליי, ליונתן מימצאו, אני אשלח להם את הלינק. הבן אדם מגייס, הוא רוצה ג'יפ, כי הוא טוען שהם מתנחלים תוקפים אותו, והוא צריך ג'יפ ממוגן, 70,000 דולר הוא רוצה. זה בסדר, אנחנו...